פרק דלת. וירע אל יונה רעה גדולה, וייחר לו. ויתפלל אל אדוני ויאמר, ענה אדוני, הלא זה דברי עד היותי על אדמתי, על כן קידמתי לברוח תרשישה, כי ידעתי כי אתה אל חנון ורחום, ערך אפיים ורב חסד, וניחם על הרעה. ועתה, אדוני, קח נא את נפשי ממני, כי טוב מותי מחיי. ויאמר אדוני, ההיטב חרה לך? ויצא יונה מן העיר, וישב מקדם לעיר, ויעש לו שם סוכה, וישב תחתיה בצל, עד אשר יראה מה יהיה בעיר. וימן אדוני אלוהים כיכיון, ויעל מעל ליונה, להיות צל על ראשו, להציל לו מרעתו. וישמח יונה על הכיכיון שמחה גדולה. וימן האלוהים תולעת בעלות השחר למוחרת, ותח את הכיכיון ויבש. ויהי כזרוע השמש, וימן אלוהים רוח קדים חרישית, ותח השמש על ראש יונה ויתעלף. וישאל את נפשו למות, ויאמר, טוב מותי מחיי. ויאמר אלוהים אל יונה, ההיטב חרה לך על הכיכיון? ויאמר, היטב חרה לי עד מוות. ויאמר אדוני, אתה חסת על הכיכיון אשר לא עמלת בו ולא גידלתו, שבין לילה היה ובין לילה אבד. ואני לא אחוס על נינווה העיר הגדולה, אשר יש בה הרבה משתים עשרה ריבו אדם, אשר לא ידע בין ימינו לשמאלו ובהמה רבה,